הלו? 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 היום ה-22 בנובמבר 1964, אנו מראיינים את הגברת בלומה סבירסקי לבית לוין ובעלה מר דוד סבירסקי. הנושא לחימת יהודי וילנה בגטו ב-1941-44, כלומר מלחמת העולם השנייה. המראיין דוב לוין, המהירות 4.75. הלו? הלו? טוב. השאלה הראשונה, שהיא כללית, ובדרך כלל אני מתחיל את הנושא הזה. מתי לראשונה שמעתם בגטו וילנה על הנושא הזה של מחתרת או נשק או פרטיזנים או התנגדות או ארגונים? נזכיר, בגטו, גטו וילנה, היהודים נכנסו שם באוגוסט 41, אחרי תקופה שהיו חטיפות, קוראו לזה חפוניס, היה בעיה של השיינים, ועד כמה שאנחנו יודעים, בהתחלת 42 התאספו כמה עשרות או מאות אנשים וייסדו את ה-FPO, זה מה שאנחנו יודעים. מה אתם שמעתם על זה, או לפני זה, או אחרי זה, או דברים דומים? התקופה הזו, אני לא שמעתי שום דבר עליה, כי אנחנו... סליחה, לכתבנית, יהיה ברור לך שהכל, הגברת הוא של בלומה, כל הגבר של מר דוד. תודה. ככה, אנחנו ברחנו יום לפני הגטו לעיירה קטנה, ואנחנו חזרנו אחרי שנה בדיוק. לאיזה עיירה? למיכלישקי. מיכלישקי, איפה זה? זה בבלרוסיה. במקרה ברחתם או ש... לא, שם הייתה משפחה של אבי ואימי, ושם היה יותר שקט מאשר באזורים שלנו, בליטא. אז אחרי שנה שחזרנו, אז פנו אלינו שני הארגונים, בגלל זה שאבא שלי היה ידוע בתור עסקן ציוני תמיד, והיו לי אחים, אז ככה שהם רצו שניהם, זאת אומרת מקודם פנה ארגון אחד, אחר כך פנה ארגון שני, וכל ארגון הסביר לנו את המטרות שלהם. טוב. אני רוצה לברר את הנקודה הזאת של בריחה לבלרוסיה. נדמה לי שעוד יהודים עשו את זה. אני אגיד לך, זה אני לא יודעת, כי אז זה לא היה מאורגן. זה היה ככה, לפני שידעו אם הולכים לגטו או לא, אז היו החפונים, ואנחנו ידענו ששם בעיירה שקט. והיהודים חיו עוד בבתים שלהם, ככה. אז קיבלנו הודעה מהמשפחה של אבי, והם לקחו, באו ולקחו קודם את אבי ואת אחי הגדול, ואני עם אחי הקטן נשארנו. ובמקרה זה יצא שיום לפני שהובילו אותנו לגטו, יצאנו את העיר. שהגענו לגויים, היה בפרברי וילנה. עוד פגשנו את הקבוצות שחזרו בעבודה העירה, הם שאלו אותנו אם הכל בסדר. אמרנו כן, הכל בסדר. למחרת בבוקר, שרצינו שהנוצרייה שלנו רצתה לחזור
אלינו הביתה לקחת את הבגדים, כי אנחנו יצאנו בלי שום דבר. אז כבר העיר הייתה סגורה, ואפילו הנוצרים לא יכלו פה להיכנס העיר. זאת אומרת, במקרה אנחנו יצאנו יום לפני הגטו. והייתם במיכלישתי, שנה. כן, זו פרשת שהגענו עכשיו. על השנה הזאת אני רק רוצה לשמוע דבר אחד. האם שמעתם שם על פעילות פרטיזנית? לא. שום דבר לא. טוב, אז אם ככה, אתם חזרתם אחרי שנה, זה בערך באוגוסט 42. רגע, אני לא זוכרת את התאריך, אבל אני זוכרת שזה היה סתיו, או סתיו או אביב, ואני לא זוכרת. רגע, אני חושבת שזה היה סתיו. כן, זה באמת סתיו. כן, כן. ואז עוד מעט תספרי לי איך כל ארגון חיזר אחרייך. עכשיו, מה איתך בשלב זה? אני הייתי כל הזמן בגטו וילנה. לא יצאתי מחוץ לגטו. ואליי לא פנו. אם כי אני הייתי בוגר גימנזיה עברית. איזה? אפשטיין? תושייה. תושייה, לא פנו אליי. אני שם פעם באתי. כן. וכנראה בגלל זה שאני הייתי מאוד טרוד ועסוק. בגטו אני עברתי שם הרבה מאוד בעניין האפסנאות. גם היה מקרה, היה לי חבר באוניברסיטה ליטאית, ליטאי, ובמעבדות, שניים עשו את אותה העבודה. אז נתנו לי יונס כזה, ויונס הזה לא ידע שום דבר. ראיתי שבגללו אני לא אוכל להתקדם, אז אמרתי לו, יונס, אתה תשב, תרשום, אני אעשה את כל זה. פרצה מלחמה, לא ראיתי אותו, ויום אחד הלכתי מעבודה לגטו, פתאום מתנפל אליי יונס הזה ואומר, מה אתה עושה? בוא תעבוד אצלי. התברר שהוא היה המנהל של ניתוקיס. הוא הביא אותי אליו, דרש מהגטו, מהיודנת, שירשו לי לעבוד אצלו. הם ניצלו את ההזדמנות, קיבלו אותי לעבודה אפרוביזציון סנט. ביודנת. אספקה, כן. כן, אפרוביזציון סנט. ואני הייתי הקונה מטעם הגטו. אצלו, ואז כבר גם אצל אחרים. כלומר, הייתה לכם דת קשר עם העיר? בטח, היה לי פסיר שם חופשי. פסיר שם. ואני הייתי קונה אצלו, ובגטו היה רעב, והוא האמין לי, והייתי קונה אצלו גם בלי רישיונות. זאת אומרת, הייתה לנו הקצבה, נגיד, לעגלה אחת אחרי אדמה. אז עם אותה תעודת משלוח, היינו נוסעים כל היום, הוא היה נותן לי את הקרונות, אפילו הגיע עד כדי כך שאני הייתי שם חותמת פקודות המשלוח, ואחר כך הייתי משלם לו את הכסף. בגטו אני הייתי באותה תקופה מנהל בשפייסבאזה, הגרינסבאזה זה היה, ונוסף לזאת אנחנו היינו קונים גם אצל היקרים, היות והיה לנו הקשר, היו לנו מקשרים, ואלה היו מביאים את הסחורה בלילה. כשאני הייתי טרוד מהבוקר עד מאוחר בלילה, וכנראה החברים חשבו הם חשבו שאתה מקורב ליודנרט. לא, הם חשבו שאני עסוק מדי בשביל לתרום לפעולתם. אבל חברים שלך מבית הספר, מהתנועה, אתה היית באיזה תנועה קודם? לא. לא, זה גם כן חשוב, נכון. ולא שמת אף פעם לב עד שנגיע שהצטרפת שמשהו... כן שמתי לב. פעם אחת אני גילו באחת חנויות שהיו תחת פיקוחי, חוסר. באותו רגע העמידו מספר אנשים לבדוק כיצד זה נעשה, והתברר שמזייפים את הפתקאות. תפסתי בחורה אחת, זאת אומרת, הביאו אליי את הבחורה, מה את עושה, איך את עושה דבר כזה, אז היא אומרת, אני אגיד לך את האמת. אנחנו פה נוער ציוני, יש לנו קיבוץ, ואין לנו מה להתקיים, באנו בלי כל רכוש, מהכשרה וכו' וכו'.
תסלח לי, אנחנו יותר לא נעשה את זה, אנחנו לא יכולים להגיע לתור כי את הפסולת או תפוחי אדמה מדי פעם כפויים או חצי רקובים היו מוכרים גם בלי תלושים, אז הם לא הספיקו, חדר כבד וחדר לא. הביאו אותי לחדר, ראיתי שם איזה מספר אנשים וכולם העידו שהם חיים על בסיס קואופרטיבי. מי זה היה? קיבוצי. אלה היו, לא אזכיר שמות, בכל אופן יוצא השומר הצעיר. לכן אני לא העברתי אותה למשטרה וראיתי שישנה איזושהי התארגנות. כמובן היו שמועות. השמועות על המחתרת היהודית באותה תקופה היו קשורות אולי להברחת אנשים. כפי שאשתי הזכירה, היו הרבה מאוד שעזבו את גטו וילנה ולידה. ובלרוסיה, כי שם עוד לא היו גטאות. היו מעבירים אותם גויים. כלומר זאת הייתה תופעה, כן. תופעה כללית. זה היה אחרי זה שאנחנו עזרנו. כן, כן, שמעתי את זה גם שם נראו שוב. כן, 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 זה היה אחרי זה ש... אנשים חשבו שבלרוסיה יהיה יותר קל, בכל אופן הליטאים לא הצטיינו בטוב ליבם, הגויים, וחשבו ששם זה יהיה יותר קל ועזבו. כמובן שכל אחד עמד בקשר עם גוי שלו או עם מבריח שלו, אבל בגטו נוצר הרושם שהנה ישנו ארגון שהוא מעביר את האנשים. לאחר מכן אני חושב ששמעתי על איזושהי התארגנות ממשית. אם זה היה לפני ויטנברג, אז אולי מקרוזים של הנהלת הגטו, שאמרו שלא להצטרף או משהו כזה, ואם זה היה ויטנברג, אז זה היה גלוי. כלומר, עד היום של ויטנברג, אתה לא ראית אותם ברחובות? לא. ממש. לא. זה היה די סמוי בשבילך, הייתה רק הרגשה כנראה. ככה זה מסתבר על כל פנים. הרסי אבידן, זאת אומרת, אולי שמעתי משהו, אבל קשר ישיר לא היה לי בכלל. סלוך נזנה את התקודה. זבון נזנה את התקודה. התקודה, כן. טוב, ברשותכם אני אמשיך עכשיו איתך, בלומה. חזרת לגטו בסתיו 42, ואז פנו אליך, באיזה צורה פנו אליך, אולי תתארי איזה דיוק. כן, באו מכירים שלנו, אני עכשיו לא יכולה להיזכר מי הם היו. כי אנחנו היינו בתנועה הרוויאניסטית. כל המשפחה, אצלנו היה מקרה נדיר, שכל המשפחה הייתה במפלגה אחת, אבל היה תמיד אומר שזה נס מהשמיים. כן. אז ככה שהיו גם נציגים מהרוויזיוניסטים גם פה וגם שם. והכירו אותנו, אז תראי, אני חושבת שזה בימים הראשונים איך שאנחנו באנו. אז הם באו, הם אמרו, שיש ארגון, והם רוצים שאנחנו נצטרף, ואחר כך באו מהארגון השני, שזה היה באותו יום, או אחרי כמה ימים, אני כבר לא זוכרת, והם אמרו מה שהם רוצים. אבל מה שאני זוכרת, שאבא עשינו ישיבה, ואבא אמר שהוא חושב שאנחנו צריכים להצטרף לארגון, הם רצו להילחם בגטו, FPO. והארגון השני, רצה לצאת ולהיות פרטיזנים. ואבא אמר שהוא חושב שזה דרך יותר נכונה. אז כבר היה ברור באמת כן, ההבחנה אני, הזאת? כן, אני זוכרת את זה טוב מאוד. שזה. אז אני עוד זוכרת שהם רצו לסדר את אחי ב... איך זה היה? על יד השאר. טוב אחרי, כן? וזה על זה אחי לא הסכים, ואבא גם כן לא הסכים. אבא לא רצה שמישהו מהמשפחה שלנו יהיו שותקים. מי רצה FPO? לא. אחרי שאנחנו החלטנו שאנחנו מצטרפים למקום השני. אני לפני זאת יש לי שאלה, לפני שאתם מצטרפים עוד. אתם הייתם משפחה רוויזיוניסטית. ב-FPO היו רוויזיוניסטים. כן, גם כן. גלזמן, אני יודע, חמרזה, יצא לקובייסקי, ודאי עוד הרבה.
האם לא, זה לא אמר לו שום דבר? לא, זה לא אמר לנו שום דבר. אותו הדבר היו רוויזיוניסטים במקום השני. אני חושב שם רק רוויזיוניסטים. לא, אני, שם רק רוויזיוניסטים, זה לא, אני גם כן לא זוכר. רק כמורב. לא, גם כמורב. אבל עצם התוכנית, האידאה, אני יודעת איך שזה היה אז. אני לא רוצה להיכנס פה למשל לעניינים הדינים, מה שקרה בין גלזמן ובין הגברת, איך קראו לה? אסטריופר. לא, לא, זה בכלל לא היה שייך. כן, אבל... נדמה לי שעוד אז הם היו יחד, אני חושב. כן, באוגוסט כנראה שהיו... הם היו יחד, כן, כן, כן. האם הייתה הבחנה, אתם באמת דיברתם על זה, ואולי מכאן אפשר ללמוד איך שאנשי הגטו ראו את ההבחנה הזאת. הנה אנחנו רואים רוויזיוניסטים כאן נמצאים, רוויזיוניסטים כאן נמצאים. האם זה היה הבדל באיזה גישה או במנטליות או... בהחלט אני מוצאת, אני מוצאת. לא שאת מוצאת היום, אני רוצה איך שאז חשבתם. בהחלט, הגישה הייתה, אבא שלי היה טיפוס לוחם. אני אגיד לך את האמת שאני לא הרבה חשבת על זה, אני הייתי עושה מה שאבא היה אומר לי. כי אני אז באמת, הוא היה מחליט בשבילי. וככה אני חושבת שהאחים שלי גם כן. אבא הסביר לנו שהוא חושב שבתור יהודים, שזה שאם אנחנו נלחם בגטו לא יהיה שום דבר. הוא חושב שזה לא הדרך הנכונה. והוא מוצא שאם נצא לפרטיזנים, אז מי שהוא מיהודים יישאר בחיים. אולי אחד אומר, אז גם כן זה יהיה טוב. האם זה שהוא היה רזוניסט, עקוב אני שואל את זה, ייתכן, אני רק רוצה לעורר אם היו דברים כאלה, אם לא עקוב לא עשכות דברים שלא היו. הרי המנטלית הרזוניסטית היא יותר ככה מסדה, לעמוד לקרב שיהיה, בא בשעה של הולכת ליער, משמע ללכת ביחד עם קומוניסטים. האם הנקודה הזאת לא עלתה? לא עלתה בכלל עד, על המחשבה שלנו. לא שמעת. אני אגיד לך את האמת, שאז אנחנו בכלל לא חילקנו את זה למפלגות. באו מהארגון הזה ומהארגון הזה, פה היו לנו מכירים ופה היו לנו מכירים. ככה שבשבילנו זה היה נוח. רק מה הצטרכנו להחליט? מה אנחנו רוצים? כי אחר כך מה יצא בסוף? ש-FPO גם כן הצטרפה אלינו. אתה מבין? אז יצא הסוף אותו הדבר. אבל על מה שאנחנו הצטרכנו להחליט בהתחלה. ועל דרך. על דרך, על דרך. כן. אז כלומר לכם זה היה ברור. כן, אז, לא לכם, זה כן. אז לאבא היה ברור, הוא אמר שהוא לא רוצה שאנחנו נצטרף ל-FPO, רק לארגון השני. והם אמרו לאבא את התוכנית, איזה קשרים יש להם עם הפרטיזנים. פושטה רוטניצקה כבר היה להם קשר עם משמע הזקן ש... בתיה. בתיה, כן, עם בתיה היה להם קשר. והיו עוד איזה מישהו שהיה להם קשר, אני כבר... רומקה קוזמינסקי. ייתכן מאוד. אני מסור קצת. כן. נוסף לזה... כלומר, אז הצטרפתם. באיזה צורה, איזה שינוי חל אז בחייכם על ההצטרפות הזאת? שום שינוי. בחיים היומיומיים. שום שינוי. לא היה... כן. זה היה שינוי ככה שמקודם לא היה לנו נשק, אחר כך כן היה לנו נשק. איך הנשק היה? הם, אבא שלי קנה נשק. הם אמרו שצריכים להתחיל בנשק. והנשק הוא יחזיק בבית או אצלם? זה מה שאני רוצה. לנו היה, אנחנו גרנו עם קצין משטרה שהוא לא היה כל כך אהוב על הגטו, אבל בתור שכנים הוא חי איתנו טוב מאוד. והוא בטח הבין שאנחנו שייכים לאיזה מין מחתרת. ואם היה משהו, אם הוא היה יודע שצריכה להתקיים איזה מין... לא, הקציה, רק חיפוש. אז הוא היה מוציא לנו. כן, והיה לנו נשק, וזה חזקנו בבא. לאבא היה נשק. לאבא ולאחי. לאחיך הצעיר. כן, הוא היה בשנה אחת. איך קראו לו?
מול הלוין, מול כפר. מול כלוין. שמואל. אז שניהם היה נשק, וזה בעצם, זה המפנה שחל בבית. כן. ומתי לצאת לים? מה זה? זה הם, אחר כך זה כבר, אז אח שלי צריך היה לצאת בקבוצה הראשונה, והוא נדמה לי יצא בקבוצה הראשונה. כן, זה עכשיו, את כבר קצת קופצת נדמה לי. לא, הוא יצא בקבוצה. טוב, לא, אבל אני עוד רוצה, הוא יצא כאמור באפריל, אם זה הקבוצה של בורקה פרידמן, זה אפריל 43. אבל עד אז, אתם גם כן הייתם משתתפים בקבוצה הזאת, או שהכל היה דרך אבא? זאת אומרת, האח שלי השתתף, אני לא השתתף. ואבא? אבא בטח. הוא היה הולך לאסיפות או לישיבות? כן, זה כן. עכשיו אני נזכרת שאני גם כן נדמה לי הלכתי כמה פעמים. והיו מסבירים. בעצם שם זה לא היה ככה, בגלל זה שאנחנו לא התכוננו להישאר בגטו, אז כל ההתכוננות הייתה רק לצאת מהגטו. אז כל הדברים היו רק למצוא את הקשר, איך לצאת ומתי לצאת. לנו היה קצת קשה בגלל זה שאימי לא רצתה להישאר. אז ככה שהם חיפשו מקום או לא, אז זה כבר הרבחתי שני דברים. כן. כי אחר כך FPO פנתה לאבי שהוא יהיה מדריך לנארוץ', כי אבי הכיר שם את כל הסביבה, כי זה על יד מיכלישקי. נארוץ' זה מזרחה, כן? כן, וכשהולכים לנארוץ' צריכים לעבור את מיכלישקי. כלומר, הוא ידע את חצי הדרך. את חצי, אפילו הלאה, כי הוא גדל שם, והם הבטיחו לסדר את אמי אצל גויים, ושהוא יצטרף אליהם בתור מדריך. אנחנו ידענו שאנחנו יוצאים לכיוון ההפוך, לאולפיניקי. אז ברגע האחרון, אבא, אמא לא נתנה לאבא לצאת. היא אמרה מה שיהיה איתה. אז היא רוצה שיהיה איתו, והיא לא רצתה להישאר אצל גויים. היא אמרה שבלאו הכי לא יכלה להישאר. עכשיו, אבא שלך היה בצבא פעם? לא. לא. הוא ידע להשתמש בנשק לפני זה? אני חושבת שהם לימדו אותו. אין לי מושג, אני אגיד לך. על אימונים זה את לא זוכרת. אני לא זוכרת שום דבר. עכשיו ככה, את ידעת מי בקבוצה, מי ב-FPO, מי בקבוצה השנייה? אני לא ידעתי את כולם. אבל בערך אני ידעתי. מי יותר הסתתר? איזה קבוצה? כלומר, ברחוב. הקבוצה של FPO הייתה הרבה יותר גדולה. זה אי אפשר להשוות. הכמות הייתה יותר גדולה. והקבוצה השנייה יותר הכירו, אבל מה? שאחי הלך לפרטיזנים, אז אני זוכרת שבא נתן רינק ואמר לנו אם יקרה משהו שאנחנו תקף ומיד נפנה אליו והוא יסדר את הכל. בגלל זה אחרי שמישהו היה יוצא לפרטיזנים אז היו מוצאים את כל המשפחה וזה היה די מסובך. אבל עוד לא ידעו את זה שהוא יצא, עוד לא ידע. לא, אבל טוב. חששו פעם את זה. חששו, בכלל אם משהו יקרה במשפחה שאנחנו נפנה אליו. ובאמת ככה היה, שאני לא זוכרת מתי, באיזה אקציה, אז גנץ רצה לקחת באופן מיוחד את אבא שלי, אינני יודעת מה, איזה תינה הייתה לו לאבא. אני כבר לא זוכרת איך, אז אבא שלי הסתתר. ואני הייתי על שיין של טריגובוב. אתה מכיר את טריגובוב? יושע טריגובוב, כן. הוא עכשיו עיריות בלוס אנג'לס. לוס אנג'לס, כן, קיבלנו מכתב עליי, אני לא זוכר מתי. כן, אז הם כולם הסתתרו, רק אני נשאר. הוא באטלנטה, פגשתי אותה שם. כן. אז הם כולם הסתתרו, רק אני נשארתי בבית בתור טריגובוביאני, אז לא פחדתי. הם באו ולקחו אותי. ואחר כך הוא הוציא אותי רינג. בעצם רינג עם ברנשטיין. ברנשטיין היה... ברנשטיין שאנחנו הרגנו אותו, באמת אני מרגישה את עצמי לא כל כך לא... הפרטיזנים. הפרטיזנים הרגו אותו. שאנחנו חזרנו העירה. מה זרקנו אותו?
אנחנו, זאת אומרת, אתה יודע איך שזה היה בהתחלה. אמרו עליו, אני יודעת, אני... ליאון ברנשטיין? לא ליאון ברנשטיין, היה קצין משטרה ברנשטיין. לא, כן, הוא היה קצין משטרה באותו המחוז משרינג. ובעיה היה כך איתו איזה עניין? לא, לא, הוא בכלל לא היה בעיה. אלא? לא, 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 הוא הסתתר אצל גויים. וכשאנחנו הראשונים נכנסנו לווילנה... ביולי 44. כן, אז הוא הראשון יצא מהגויים. ותקף מיד הפרטיזנים תפסו אותו, ואותו הרגו הראשון. הרגו זה היה משפט. משפט פנימי, איך שזה היה בזמן מלחמה, אתה יודע איך שהמשפטים. אני הרגשתי את עצמי נורא לא נוער, בגלל זה שהוא הציל את המשפחה שלי בעצם. אנחנו למעשה לא ידענו אז שעומדים לשפוט אותו, או להרוג אותו. בכל אופן, אלה שהוציאו אותו להורג, אני חושב שזה האיש היחידי שהם הרגו בחייהם. כלפי יהודים הם היו גיבורים גדולים. זה היה אחרי השחרור מיד בווילנה. כן, אנחנו נדמה לי לא היינו בווילנה, זה היה עוד פרברי ווילנה. זה כבר היה בווילנה. אני אפילו לא זוכר את זה. אחר כך נודע לנו שפתאום הרגו אותו. והוא לא היה מאורגן, הוא היה רק שוטר. הוא היה שוטר. אבל לכן הוא עזר באופן אישי? כן, הוא עזר לנו באופן אישי, הוא היה מכיר שחרורי, וזה... העסקים שלנו היום. עכשיו, אני עוד פעם רוצה לבדוק. הלו? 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 זה בסדר. כן, בבקשה. עכשיו אני עומד על לברר את העניין הזה של היציאה של הראשונים. של בורקה פרידמן, מה זוכרת מהיציאה הזאת, נוסף למה שאמרת לי קודם? כן, אני זוכרת ככה שיום או ערב אחד שהחליטו שהקבוצה הזו יוצאת, אז אחי בא והוא הודיע שבעוד כמה ימים הוא צריך לצאת, שיכינו לו איזה דברים, בדים, מה שהוא צריך היום. הנשק כבר היה בבית מוכן. מה היה? איזה נשק זה היה? אני זוכרת, נשק קטן. קצר? קצר, כן. כן, וכשהגיע היום, אז אמי התחילה קצת לבכות, והוא כעס עליה אחי שהיא בוכה, ואבא אמר שהוא רוצה ללוות אותו, שזה באמת היה אסור, אבא כן הלך. וכשחזר, אבי הזאת אמר שאם הוא לא היה משאיר בגטו את המשפחה, הוא היה מצטרף אליהם, כי זה כל כך קסם לו, איך שהם יצאו. וזה פשוט. עכשיו, מאז, עד יום ויטנברג. כן. למה לא יצאו עוד אנשים ליער? של הקבוצה הזו? כן, של הארגון השני. בגלל זה שזה היה קשה, זה אי אפשר היה. אנחנו חיכינו לקשר משם, אבל הם בעצם יצאו לעשות את הבסיס. ואנחנו לא קיבלנו... שום כניסת שלום לא קיבלתם. כן. אבל מה שאנחנו הגענו אליהם, אז נודע לנו שהם התכוננו לבוא לווילנה. זאת אומרת, אח שלי עם עוד שניים, והם הכינו שם בזמלנקה שלהם בגדים וסמיכות. הוא היה עוד מספר שלאימא שיהיה חם לה, אז הוא עוד הכין סמיכה. ובאותו יום שאנחנו הגענו ליער, אז הרגו אותו. הם יצאו לפעולה, ואז היה היום שהתחלקו הלבנים עם הרוסים, הפרטיזנים מקודם, היו יחד. הלבנים? כן, אנדרס עם... אקה? אקה ואל. אותו יום הייתה... הודיע אנדרס דרך הרדיו... זה סיקורסקי היה. סיקורסקי אנדרס.
סיקובסקי, כן, אני לא זוכרת. הכל פעמים אני מבין, הדרום פולקים, אני... כן, כן, כן. והם נכנסו לכפר הזה, אז הגויים הזהירו אותם שעכשיו נמצאת בעיירה הזו קבוצה של פולנים ליוונים, והם אמרו שאיזה פרטיזן יהודי יבוא, הם ירגו אותו. שם ביניהם היה קצין יהודי פולני, אז הוא אמר, איך הם יכולים להרוג אותי אם אני קצין של הצבא הפולני? אני גם כן פולני, אני לחמתי למען המולדת הפולנית. והם נכנסו לבית הזה, איפה שהיו הפרטיזנים הלבנים, והרגו אותם, הם תפסו אז את אחי, ואת בורקה פרידמן, ואת פרידה. פרידה הוא היה קצין, הוא היה איזה קצין גבוה בצבא הפולני. הוא היה גם יצא מהגטו. כן, והם יצאו יחד. ופרידה היה, המארגן שלהם. הוא היה מהצמרת של הארגון השני. מעניין שבארגון... אתה לא הזכיר לך את... שלמה ברנד לא הזכיר לך את השם הזה? אני לא נזכר. אבל מה שאני כן שמתי לב, שבארגון השני היו הרבה יוצאי צבא. צבא, כן. בארגון השני. כן. והרבה פליטים של פולניה, של ה... זאת אומרת, הפליטים שבאו לבינה. ומערות קטנות. כן. ומערות קטנות, כן. זה שאני עכשיו מנסה לדחות על החומר האנשים בשביל... נכון, נכון, נכון. כי ניקח את רינג, הוא גם כן היה פליט, והוא גם כן היה... בטח הוא לא היה בלנאי. נתן רינג לא היה פה בלנאי. בכלל הפליטים, בכל הגטאות, לפחות שליטה, הם, אם אני לוקח גם את... קרב לי מאוד, קורנה קצת, ווילנה, אז רובם, אז הפליטים היו הכוח החי, כן, הכוח התוסס. למעשה הנוער הפולני קיבל חינוך צבאי במסגרת השכלתו התיכונית. פרבוזה היה פשוט סובני בויסקובל. ואחר מכן מי שהיה גומר גימנסיה לא היו לוקחים אותו לצבא. אשר, תנעלי בית. בלי מה של רופאים. ולילאים לא כל כך. גם בלילאים, אותו דבר. בוגר גימנסיה בתעודת בגרות לא היו לוקחים לצבא, כי הם היו מוכרחים לקחת אותו לבית ספר קצינים, והם לא רצו בקצינים יהודיים. אז היו נותנים לו סוג בריאות יותר נמוך. אבל השכלה צבאית או הכשרה צבאית מסוימת הייתה לכל אחד. אז מה לדעת? בליטה זה לא היה אז כדי כך. אצלנו בגימנזיה היה פשוט ספוסובינה ויסקור. גם בגימנזיה היהודי, העברית זה היה הכרחי. בליטה זה לא היה. ובהדרכת קצינים מהצבא. על כל פנים, מה שלי נראה במבט ראשון, או לא כל כך ראשון, שב-FPO אחוז היוצאי צבא היה יותר קטן מאשר בארגון השני. כי זה מובן מאליו. להפך, בבקשה. אפשר להגיד גם להפך, אולי בגלל זה שהיו יוצאי צבא, אז הם הצביעו על דרך יותר צבאית וריאלית, ולא כל כך דרמטית. בכל אופן, ב-FPO היו אנשים מהשמאל שבכלל היו נגד צבאיות ונגד מלחמה ודברו בשיטות אחרות. אי אפשר להגיד, כי גם היו רוויזיוניסטים. כן, אבל הצמרת הייתה ממפלגות השמאל. למה? גלזמן היה בצמרת שם? גלזמן היה וניצרזניק היה. ניצרזניק הוא שמאל. הוא לא שמאל. ציוני כללי. על כל פנים, אלה לא דגלו בקולות תקציביות. על כל פנים, זה מה שאתה עכשיו אומר את הפנה שמאל, זה עכשיו אתה רואה שגם בגטו ניסיתם קצת לבין? גם בגטו, אני חושב שזה היה גם לפני הגטו. עוד בפולין, הפער הזה היה קיים והרגישו בו. עכשיו, אם אנחנו ניקח את יום ויטנברג, איך אתם הערכתם את כל העניין הזה? אני מבקש קודם, אתה תגיד בתור מסתכל על זה, אתה מסתכל מהצד. אני
ביום ראשון. כן, אני ראיתי שהוא רץ ועבר את הרחוב, ואני אישית חשבתי שזה טוב מאוד שישנו ארגון שבהיר. לא שמחתי במיוחד מזה שהפקירו אותו, כי זה נראה לי כאילו שהפקירו אותו, אם כי טענו שזו גבורה מצידו. שמענו בגטו הזה שבשן הוא הרביא רעל ושניתנה הבטחה שהתייחסו אליו טוב וישחררו אותו, ולא, אז במקרה של משהו יש לו רעל. חושב שזה הכל. לא הייתה רווחה בגטו אחרי שהזכירו אותו. אני חושב שקיים היה פחד שהתרבות מטעם הגרמנים, כי פתאום התגלה להם שישנם סכסוכים והיודנראטן לא יכול להשתלט על הגטו. אבל רווחה מיוחדת אני לא זוכר שהייתה. אולי הייתה יותר עצבנות ומצב של אי ידיעה או אי ביטחון, אבל לא רווחה. איך בארגון שלכם, איך את זוכרת את היום הזה? לא, באמת אני לא זוכרת. אני זוכרת את היום, מה שהיה עם ליטנברג. מה דיברו בבית? מה דיברו בבית? שהם לא צריכים להגיע אותו. שהם לא צריכים להזכיר אותו. באותו זמן היה גם כבר שיתוף פעולה בין הארגון שלכם ואיתם? לא. עוד לא היה שיתוף פעולה. כלומר, את לא זוכרת. אם זה מיחו שלא היה שיתוף פעולה. זה מיחו. אבל גם אתם התגייסתם אז? באותו יום. מה לזה? אני אגיד לך, אצלנו זה היה מובן מאליו. אם משהו יקרה בגטו, עכשיו אני נדמה לי נזכרת, שאמרו, אם אנחנו לא נספיק לצאת, אז יודעו לנו מה לעשות. זאת אומרת, מה שיהיה עם כולם יהיה איתנו, זה מובן מעולם. באותו יום הייתה איזו הוראה מיוחדת? זה אני לא זוכרת. את זוכרת שאחרי זה יצאו קבוצה, עם גלזמן בראש, ליד. סליחה, זה מה שאני רוצה להגיד, כן. שבדיוק אחרי זה, מה שקרה עם ויטנברג, אז אצלם ב-FPO חל השינוי הגדול הזה, שהם ראו שאין שום טעם ללחם בגטו. ככה אני חושבת שזה קרה. כי אז זה השכן שאני התחלתי לספר לך, הוא היה שם אחד מהמנהיגים, שהוא בא אז לאבא, והוא התחיל איתו לדבר, איזה קשרים יש לו, איך אפשר לצאת, ואיך זה, אולי הוא יודע איזה דרך, אולי זה. אז ככה שמאז זה אצלם חל השינוי הזה, בקו שלהם, של מה שהם החליטו, מה שהקו. אבל עובדה שמאז עד אסטוניה לא יצאו יותר קבוצות. למה לא יצאו? אצלם כן יצאו. אבל הקבוצה הזו גם כאילו הגיעה. הקבוצה הזאת? הזאת לא הגיעה לנדמה לי, בטח. אינה, היא הגיעה רק חלק, כי תפסו אותם בדרך. נכון, וחלק עבור. כן, והיו כמה ביניהם מהמשפחה שלנו, שאחרי, אני לא זוכרת באיזה שנה, אז החליטו שאלה שנשארו הגטאות הקטנות, קטנים, להעביר לווילנה, לעשות מרכז. כן. זאת אומרת, חלק מהיהודים שלחו לליטה, לבברי וקובנו, לאיזה... אלה ש... זאת אף יש עוד פנר, של קובנה. כן, כן. אף יש עוד קובנה. כן, אז באמת זה... גנץ רצה להכניס את אבא שלי. אה, באותו... כן, באותו זה, כן. אז... כן, אז... חלק גדול מאוד של המשפחה שלנו ממיכלישקין באו לווילנה לגטו, והם ראו איך שזה ומה שזה ואיזה מה כבר נשאר, אז הם החליטו שהם ילכו לנרוץ', בגלל זה ששם הסביבה שלהם, אז הם חשבו ששם זה יהיה להם יותר קל, יש להם גויים מכירים בסביבה והם מכירים לבד את הסביבה.
אז הרבה מאוד מהקרובים שלי הלכו אז איתם, ואני זוכרת שתפסו כמה קבוצות והביאו... מה היו השמות של הקרובים שלכם אולי? קפלנוביץ', אבא ובן, אותם תפסו, את הבן לא תפסו, ואת האבא תפסו והביאו לבילנה. אנחנו הוצאנו אותו, אז הכניס אותו שם על המשטרה. אחר כך קלור, הוא עכשיו בארצות הברית, שהוא היה בנערות. הם יצאו עם FPO? הם יצאו עם FPO, כן. עם FPO? FPO, כן. כן, עם לנער שזה... כן, FPO, כן. בקבוצה הזאת עם גלזמן או אחרי זה? אחרי זה. אחרי זה. לא, זה כל הזמן הלכו קבוצות, אבל זה היה יותר הנוער של הכפר, לא, העיירות, כן. אנשי גרודנה ו... לא גרודנה, זה היה סבירי, סבינטיאנלי, מה שהמאוד היה... קזיאן. קזיאן זה כבר נער, זה יותר רחוק. קזיאן זה היה יותר לרוסיה. איך אתם, את זוכרת את השיתוף פעולה עם FPO? שכבר אחרי ה... לא, מתי את, מאיזה יום או מאיזה מאורע את זוכרת שיתוף פעולה? מאיזה יום? השיתוף שהם החליטו שהם יוצאים. עובדה שאנחנו יצאנו הראשונים, אנחנו באנו ליער רודינסק פושט הזה הייתה, כן? טוב, זה היה אחרי אסטוניה. ובאסטוניה עדיין הם הרזיקו בטליונים כאילו לקרב בתוך בית המרחץ. בתוך... כן, בשלושון איפה שהייתה ציפריה. שהם רצו לעשות את ההתקוממות. כן, כן, כן. אז זה היה בשיתוף פעולה איתכם. זה את לא זוכרת. אז זוכרת את היום שנפל אילה שיימבאום? כן. אני זוכרת את היום, אבל פרטים אני גם כן זוכרת. את זוכרת שהוא עמד באותו, כלומר, ודאי סיפור שהוא עמד באותו בריקדה ביחד עם אנשי FPO. נכון, נכון. אז אני חושב שאז... עם רושקה. כן, שאז התחילה ה... השיתוף פעולה. אחרי שהם החליטו שהם יוצאים ליערות, נוסף לזה הארגון השני, החליט, אם לא נספיק לצאת, אז צריכים איכשהו להתארגן. זאת אומרת, אם אנחנו לא נספיק לצאת, אנחנו צריכים להילחם בגטו. אז בטח התחילה שיתוף פעולה. זה נכון. חושבת אני, ככה זה עניינים. זה נכון, אמרו, אם כבר יש כבר דבר כזה, אז כמובן ניתן יד. כן. אז זוכרת, השיתוף פעולה היה... כהנה היה בסדר, לא דיברו, שלא מקפחים אף צד. לא זוכרת, מייס הלך הכי נכון. מייס הלך אני לא יודעת. העניין הזה. טוב, עכשיו אני אפסיק איתך, ואיתך, איך בכל זאת התארגנת? על ידי אבא של אשתי. אז כבר... הוא רצה עליה את הקשר. אז כבר הייתם... לא. נשואים לו. אנחנו למדנו יחד באותה גימנסיה והיינו יהודדים, המשפחות וכו'. מתי מגילה לך, אדון לוין? איך קראו לה, אגב, לאבא של... חיים לוין. חיים לוין. איך הוא גילה לך, חיים לוין? הוא שאל אותי אם אני מוכן להצטרף ולצאת ליער. אז אמרתי, הכללית, כן. אז הוא אמר לי שמה צריך לעשות, צריך לקנות נשק וכולי, ולי זה לא היה מהדברים הקשים ביותר, כי אני הייתי בחוץ, וגם יכולתי להכניס לגטו, יכולתי להכניס בין שק תפוחי אדמה, משהו. ואני חושב שפעם נדמה לי, אני לא 100% בטוח, לפי בקשת של אסתר יפה, כן נתתי לה... אנשים שלה לשים משהו על עגלת הספקה שיכניסו לגטו, כי כשאני הייתי עומד על זה ואומר שזה בשבילי, אז לא היו בודקים, היו ממהרים להכניס שהגרמנים לא יתפסו. נדמה לי פעם אחת כמעט ב-100% בטוח שהם יכניסו. כנראה שאני לא ידעתי מה יש שם. חשבתי שהם יכניסו מזון לעצמם או משהו כזה.
כשהוא אמר לי אם אני מוכן, אז זה היה כמה שבועות קודם. אני חסקתי מספר עניינים אצלי בזה, מסרתי את העבודה. חיפשתי נשק ולא הצלחתי. ואחר כך יצאנו יחד. איך בכל זאת, לא קיבלת נשק בזו? אני לא. לא. עם כל העקרויות שלך עם הליטאים? זה לא ככה, אני הייתי מאוד עסוק במסירת העבודה בגטו. זה לא היה פשוט להתפטר מתפקיד כזה. לבוא ולהגיד, פתאום אני עוזב. אז שאלו, מה אתה תעשה? אתה צריך לעבוד בעבודה פיזית? מה פתאום, מה קרה? אז הייתי לחפש כל מיני אמרתלות, ואחר כך הייתי למסור את העבודה, והיו חנויות ומרכזים של זה, צריך היה לשקול את כל זה. אז קיבלו אותך גם בלי נשק. כן. אני חושבת שלאבא שלי היה נשק. אבא שלי נתן. את הנשק שלו. אולי מתי זה היה כשאבא של מר לוין זה? זה היה באותו זמן מתי שבור קשוב. אני לא זוכרת את ה... בור קשוב זה היה בסוף כבר, כבר בזמן אסטוניה, זה היה בספטמבר 43. אבל באותו רגע, באותו פרק זמן... באותו פרק זמן, שעות מספר לפני... שהוא היה הולך להיות מוכרז... כן, שאבא שלי ראה שצריכים לצאת, אז הוא ארגן את כל המכירים שלנו, שנהיה יחד, ו... האם... זה לא היו לו בעיות להכניס אנשים, אפשר להגיד זרים, לקבוצות? לא היו זרים. זה לא היה זר. אסתר יופה, אני הייתי מבקר אצלה, ואנחנו למדנו באותה גימנסיה. אז כשהיינו נפגשים, הכרנו. וגם את בור קשוב הכירו, כי הוא למד בגימנסיה שלנו, אחותו הייתה חברה, הכל מאותם... לא, אנחנו היינו כן מאותו הסביבה, מאותו המכירים, ולאבא שלי לא היה קשה להכניס את אף אחד. אבל מה, אנחנו פשוט איחרנו את המועד, ויכולנו לארגן יותר. אנחנו שהייתה אקציה לאסטוניה, אז כבר לא הספקנו, הרבה צעירים עשו... כלומר, בארגון הזה היה, אם אפשר להגיד, יחס ככה יותר פתוח, ליברלי יותר, יותר משפחתי. זאת אומרת, מי שרצה לצאת, אז נתנו לו את כל האפשרויות. פה היה מספיק שאם מישהו מהמשפחה יש לו עוד מישהו, הוא יכול להכניס. כן. בא בשעה שב-FPO כנראה... הם היו מאוד סגורים, והם עובדה שאת המשפחות שלהם... אני יודע אם בכל המקרים זה היה ככה. אני יודע. טוב, אני חושב שזה מקרה בודד, כי פה הם היו מעוניינים בקשר שהיה ל... בקשרים שהיה למר חיים לוין, עם הנוצרים ועם כל זה. לכן זה מקרה יוצא דופן. הם גם הכירו את האנשים, אני לא מתאר לעצמי ש... לא היו מביאים סתם בן אדם שאנו מכירים. לא, זה בטח לא, זה הייתה מתנת חיים. כן, או שחבר אחר בארגון היה מביא את אחיו שהיו מקבלים אותו. לא, אמנם אינני יודע ואינני מניח. אני זוכרת איזה ערב אבא בא אליי ואמר, אולי את יודעת מי מהחברים שלך מעוניין לצאת. אמרתי, אני יכולה לשאול אותה. אז אני זוכרת, אני הלכתי לבעלי דוד. ולעוד חברים, ובדיוק כשאני באתי, אז נצא כמה חברים שאני שאלתי, אז הם כבר היו, שלחו אותם לאסטוניה. זה היה הכל, הזמן כל כך לא ברור, שזה היה קשה מאוד. לא, אבל אותי מעניין בזה שהוא שלח אותך, העובדה הזאת, אומרת לי. אבל שוב, שאלה אם הוא עשה זה מכיוון הודות, כמו שאתה... מציין, הייתה לו עמדה חזקה שם, על ידי איש מפתח, או שזה היה שכל אקטיביסט... לא, רגע, אני רוצה להסביר לך עוד משהו. אם היה בא מישהו מהרחוב, שאף אחד לא הכיר אותו, אז בטח שהיו מפחדים. אבל נניח, אם אבי היה בא ואומר, אני ממליץ על דוד סבירסקי שהוא ייכנס, שהוא רוצה לצאת מהיער וצריכים לעשות לו את כל האפשרויות, אז זה בטח. נניח את בור קשוק.
אם אבא בא ואומר, ואמר שהוא רוצה שבור קשוב יצא, אז זה בטח היה זה. עובדה שבקבוצה הזו... אנשים שהכירו את לפני המלחמה, היו באותה גימנזיה ובאותם חוגים. כלומר, לעומת, אני תמיד, אני הרי רוצה להזכיר פה את שני הארגונים, אולי גם אתם אף פעם לא חשבתם בדיוק מה קרה פה. אני לעומת יחסים פורמליים, חשאיים, קונספירטיביים, נוקשים, אז פה היה יותר עממי. זאת מה? לפעמים אני... אני... לנו קשה להגיד על זה, אנחנו יודעים רק מקרה זה. אני עכשיו מנסה, כשאני משווה את הקיבוץ הארצי והקיבוץ המאוחד. אני בעצמי איש השומר הצעיר מהוריי, כן? אני רואה, כשאני... טוב, לא שייך לזה עכשיו, על כל פנים זה... אני מנסה עכשיו להשוות. טוב, עכשיו אנחנו מתקדמים כבר לכיוון היער. הגענו לזה. איזה קבוצה, מה הייתה הקבוצה שלכם, וזה כל אחד מכם יענה לחוד, אתה קודם, אתה אחר כך תשלימי, אתה נכנס לקבוצה, איך זה קרה, איך יצאתם? אנחנו התאספנו בערב אחד, בחדר, היו שם כל האנשים שצריכים היו לצאת. קבענו כיצד יוצאים מהמדריך ומה הדרך, קיבלנו הוראות ויצאנו. ממי קיבלתם הוראות? אני אינני זוכר בדיוק ממי. כמה אנשים הייתם? אני חושבת שמרינג. יכול להיות שמרינג. מרינג. כן. רינג גם הנחה את הקבוצה שלכם? בבקשה. רינג גם בגדר הקבוצה הזאת? כן, לפני שיצאנו הוא סידר את הקבוצה. ומי הוא מסע את הקבוצה הזאת? נדמה לי שאו לחזן מגיד, לא לשלמה ברנד. מי? לסולץ. חיים סולץ היה רק המדריך. אבל נדמה לי ששלמה ברנד היה... האחראי? כן. מה הוא אמר לך? אני לא זוכר. הוא דיבר דה קבוצה, ואני לא זוכר איזה קבוצה. מה המניין? הרי יצאו כמה קבוצה. אנחנו יצאנו באותה קבוצה. הייתה אותה קבוצה. כלומר, אני יכול את כל הפרטים שלו, כמו שהם להרביש, לעשות קונפרונטציה. ואותו הדבר עם בור קשוב, כי אנחנו יצאנו עם אותו הקבוצה. זו הייתה הקבוצה אחת. הראשונה. כמה היו בקבוצה הזאת? 25 בוקר חושב. כמה? אבל בספרות ישנם כל השמות בספרים האלה. בערך. אני רוצה לדעת כמה מהארגון השני יצאו ליער. כמה יצאו ליער אחר כך? סך הכל יצאו איזה 3 קבוצות או 4 קבוצות. הלו? כן. ובכן, בניסיון הראשון שלנו לצאת את הגטו, אנחנו צריכים לצאת דרך השער הרשמי, והשוטרים ידעו שם, דו שם. רגע, אנחנו יצאנו דרך השער? לא. עכשיו? לא, בפעם הראשונה אנחנו צריכים היינו לצאת דרך שער סגור של בית החולים. נכון. וניסינו, וזה לא הלך, כי סובבו שוטרים גרמניים, ואפשר היה להחזיר אותם. נפגשנו למחרת בערב, שוב פעם ניסינו, וגם לא יכולנו לצאת דרך אותו שער צדדי. ואז בפעם השלישית ניסו גם, וראו שזה לא הולך, אז הוציאו אותנו דרך השער הראשי, השוטרים כאילו לא ראה שאנחנו נמצאים, יצאנו זוגות, וצריכים היינו להיפגש במקום מפגש מאחורי הגשר, בשיחים. טוב, יצאנו, אף אחד לא עצר אותנו, עובדה שהגענו. אמנם על הגשר היה משמר של חיילים גרמניים, הם רק הסתכלו, הלכו בדרך כלל, השתדלו שילכו זוגות, שזה ייראה יותר טבעי.
היה חורף, ככה שכולם היו לבושים חם וכמעט ולא ראו את הבנים. נפגשנו, משם המשכנו בלילה. הדרך הייתה רגילה. הלכנו בדרכים לא דרכים, בלילות בחושך. באיזה מקום היה שהכלבים התחילו לנבוח ופחדנו, אבל שום דבר מיוחד לא היה. וכשהתחיל להיות יותר אור והבקיע השחר, אנחנו באיזשהו מקום, ואז קרה מקרה שמאיזה בחורה נפצעה מכדור תועה. חושב שלמחלת בערב, אני באמת לא בטוח, אבל נדמה לי שלמחלת בערב אנחנו המשכנו בדרך והגענו לקופנה, וכבר היה בתוך הים, היה איזה כביש כזה, ופרשנו פרטיזנים שתהו מאוד מאיפה אנחנו באנו, ועשו את הדבר הזה מאוד קשה, הכבדתם ומי ישר לכם ותשארו פה ואנחנו נבלד. זה לקח כנראה יום שלם. מה יש לך ראש עם הפגישה הזאת? הייתה לך איזו אכזבה או... האכזבה באה לאחר מכן. עדיין, אתה ציפית שיקבלו אותך בזרועות פתוחות? לא ציפיתי לשום דבר, אבל לא ציפיתי ליחס שלילי. מתי התחיל היחס השלילי? כשפגשנו את הפרטיזנים, הם באמת היו מאוד קשים, ולמה באתם, ובאתם עם קשר או בלי קשר, אמרנו באנו בלי קשר, והם הלכו לבלב ואמרו לנו תחכו במקום. לאחר מכן הם חזרו והובילו אותנו אל בצי הזה. ויחד, מי קיבל אותנו שם? הביתה. לא, בציה קיבל אותנו יפה מאוד. גיניס כבר היה? לא, זה היה אחרי. בציה קיבל אותנו יפה מאוד. מי היה זה ששאל אותנו אם אנחנו נשלחנו על ידי המפלגה הקומוניסטית? לא, היה יהודי. דידיאליס? לא, דידיאליס לא היה. אני רוצה רק להסביר לך שאנחנו הגענו, עוד היער לא היה מורגן. אני יודע. עוד היו הקבוצות האלה, הפרטיזניות, שלא היה להם שום קשר אחד בין השני. את אומרת, כשהגעתם היער לא היה מורגן, ולקבוצות לא היה קשר. בציה זה פעל לבד. הקבוצה של אחי, זו הייתה הקבוצה היחידה שהגיעה לשם. ואחר כך הגיע חיים לזר איזה שבוע לפנינו. אחרינו! חיים לזר הגיע אחרינו מנרוץ'. מנרוץ'. שבוע לפנינו. אחרינו, מה אתה אומר? טוב, זה אפשר לבדוק בספר של חיים לזר. כן. מספר על הפגישה הזאת. כי אני זוכר, תקף אני זוכר משהו על הפגישה הזו גם. זה מאה אחוז שחיים. בצה קיבל אותנו יפה, והיה שם איזה בחור יהודי שהתחיל לחקור אותנו. איך אנחנו הגענו ליער בלי קשר מהקומוניסטים. הבחור היהודי היה צרכן או... אני חושב שלא. לא, הוא עוד לא היה. הוא היה מאלה שנשארו מהצבא האדום. יהודי היה כל כך הרבה שנים ביער? כן, היה שם. או רוסי? רוסי הוא היה. בכל אופן. זה פרט מעניין אותי. טוב, אתה תוכל לבלץ אחרי אם אולי זוכרים יותר טוב. בכל אופן, השאלה הראשונה הייתה מי שלח אתכם, והאם אתם לא נשלחתם, בכוונה על ידי הגרמנים, ויש לכם איזשהו מכתב מהמפלגה ומהתא הקומוניסטי או משהו כזה. כמה סוכר? אמרנו לו... כשאנחנו באנו להילחם, באנו ליער ולא היינו בשום מגע עם המפלגה או עם התא הקומוניסטי. הוא דיבר אתכם יידיש? זה? רוסית כנראה. איך ידעתם שהוא יהודי? זה יהודי מרגיש בנקל. ארנוז. אז אחר כך התעלב בתיה והוא אמר לי לא אכפת שום דבר. מי הוא מה, הם יבואו הנה, הם יהיו יחד איתנו ו... הג'ינג'י. הוא היה ג'ינג'י. והוא הרד אחר כך את רינג ואת כל אלה, הוא... אז יובוצקי? לא, זה היה רוסי, ג'ינג'י כזה, והוא הרד אחר כך את רינג
ועוד כמה, את מי ששמענו אצלנו ב... סטנקביץ'? לא, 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 סטנקביץ' היה אחרון. טוב, נמצא את השם שלו. לאחר מכן... הרושם הראשון לא היה כל כך נלהב. עודד אותם בכל אופן שבאנו עם נשק. זה עודד אותם. איזה נשק היה לכם? גם ארוך? הכל לא, הכל קצר. הכל קצר. אבל להם כנראה גם זה לא היה. היה להם מעט מאוד, וזה היה דבר חשוב. הם אפילו ניסו, נדמה לי, שנמסור להם את הנשק, אמרנו, זה לא בא בחשבון. ואז התעלב בציה, ובציה הכיר את סולץ. כן. כן, כן. לכן סולץ הלך אל בציה, ולאחר שהם שוחחו, וסולץ כנראה נתן לו את הבטחות שזה הכל בסדר גמור, אז בא בציה וקיבל אותנו. יפה מאוד. אז מר זה סולץ לקח אותנו. כן, אז מה חייקר? אגב, סולץ היה גם מקורב ל-FPO? לא, הוא לא היה מקורב לאף אחד. סתם יהודי? סתם יהודי שרצה להוציא יהודים ליר. והוציא? הוציא. אותנו הוציא. והקבוצות אחריכם? הם כבר לא הגיעו לזה, כי FPO החליטה לבד ללכת. לא, לא, גם אחרי... באו כמה קבוצות לפני FPO אחריכם. לא. מה זה? איזה קבוצות באו? קבוצות... לאחר מכן התחילו לבוא קבוצות של FPO. היו אולי מקרים שאנשים בודדים שבאו. אליום ברשנה לא בא איתכם, נכון? אנחנו היינו שתי קבוצות. או, טוב, ואני חושב שהיו שלוש. לא, לא, שתיים. אני חושב שליאו ברנשטיין לא היה בקבוצה שלנו. לא. אנחנו היינו עם חנן מגיד. לא, לא ייתכן. חנה מגיד כנראה בא עם... לא, חנה מגיד הלך בנפרד. אז הם באו, אנחנו באנו לפני. חנה מגיד היה כנראה... עם ליאו ברנשטיין. בקבוצה השנייה, זה שבא. טוב. אז הם כנראה כבר באו לדרך סלולה. אתם שלחתם בחזרה לגטו משהו, לא? אני חושבת ככה, אני כבר... זה אני לא יודעת. זה אתה לא זוכר? לא. מה אמר לך ברנק? בכל אופן, אני לא זוכר כרגע. הקשר צריך היה להיות לא על ידי אנשים שלנו, אלא על ידי אנשים אחרים. הדבר אחד, מה שהתברר לנו אז, שאחיה של אשתי ופריד, זו הייתה פעולתם האחרונה לפני שהם צריכים היו ללכת לבילנה להביא עוד אנשים. הם היו צריכים לראות על דעת עצמם, או בהסכמה? בהסכמה של בציה. בהסכמה של בציה. בציה סיפר לנו, כן. כן, הוא סיפר לנו שהם רצו מזמן ללכת, והוא לא הרשה להם, ואחר כך הוא דרש מהם שהלכו לעוד מספר פעולות, ולאחרונה אמר להם, שתחזרו מפעולה הזו, תנוחו, ואחר מכן תלכו לבינה. כלומר שבציה זה, שקוראים לו גרילובסקי, שמו גרילובסקי. אני יודע, אני רק יודע. הוא מת לפני שנתיים. לא! הבציה נהרג שבוע שלנו. נכון, נכון, נכון. נכון, נכון. הבציה הזה הוא בעצם היה, אם אפשר להגיד, חבר הכבוד של הפרטיזנים היהודים. אני יודע מה שאני זוכר, הוא היה איש המשטרה הרוסית. מולקיניקי. מולקיניקי. ולאחר מכן, כשבאו הגרמנים, הוא יצא ליעל כי הוא פחד להישאר שם. אני זוכר שהוא סיפר לנו כיצד הוא התגורר שם. הוא היה יחידי, והוא באמת עשה רושם כחיית פרק הזו. הוא היה נרדם, ומספיק היה רשוש קל ביותר, אבל בלתי רגיל, אז הוא היה מיד מתעורר. עם שני אקדחים נדמה לי. כן, עם שני אקדחים, והוא מיד ידע שפה עולבת לו סכנה, ממש פיתח לו חושים של חיה. אז הוא סיפר לנו שהוא היה נכנס לכפר בלילה כשהכיר אותו, והיה דורש שיכינו שתי עגלות עם אוכל, ועם 100 מזרגות, 100 סכינים ו100 כפות, בכדי ליצור רושם שהוא לא לבדו ביער, אלא יש לו עוד הרבה אנשים. ומעניין שהשכל הבריא הזה פעל, והאנשים בסביבה חשבו שישנם הרבה מאוד אנשים ביער כשהוא היה לבד. כלומר, לבת הזה פרטיזנים יהודים מווילנה חייבים הרבה מאוד. הרבה מאוד, כי למעשה... אני חושב שגם את הקבוצה הראשונה הוא אימץ. כן. של אחיך. כן, בטח.
והוא סיפר לנו עליהם, והוא עמד איתם בקשר, והוא היה יחד איתם. כן, אתה אמרת ארזבה. ארזבה, אתה מתקדם לארזבה הזאת, או אחרי זה היה עוד יותר חמור משהו? לאחר מכן... אנחנו התארגלנו ואנחנו בכלל לא היינו זקוקים לרוח סימנים. שם. לא, אנחנו היינו קבוצה נפרדת, אבל האכזבה הייתה שבאו אנשי FPO. אתה... כי הם השתלטו, הם הלכו. אנחנו הגענו למצב כזה לפני שהם באו, שלכל אחד היה נשק. לכתחילה זה לא היה ככה. לא לכל אחד היה. למשל לך לא היה. כן, אז אנחנו יצאנו, לא כולם יצאו לפעולות. אז היינו יוצאים לפעולות והם מביאים נשק, כי היה הרבה נשק אצל הכפליים בזמן המלחמה. בנוסף לזה היו שם פנורוסטבים שהם... כבר אז, עוד לפני ש... הנה, הקבוצה השנייה באו פנורוסטבים. עם המגידים באו הפנורוסטבים. הם באמת הרבה מאוד עזרו שם עם הנשק, כי מכל דבר שבור ורקוב הם... אבל השיטה הייתה שהיו נכנסים לכפלי והיו דורשים ממנו את הנשק. אם הוא לא היה מוסר, אז היו מקים אותו. כן, אני מקים, שומפול, אני מכיר. עוד לא היו לנו שומפול, סבבה. היו מקים אותו ככה בצורה... הגונה, ואז או שאשתו הייתה מתערבת או שהוא היה מחליט ואומר, זה יש לי, שם זה קבור, תיקחו, אז היו לוקחים אותו. ולא הוא היה אומר, לי אין, אבל השכן הזה יש. אז היו נכנסים לשכן והיו בצורה כזו מגייסים. כלומר, בכל אופן, כשהגיעו אנשי FPO, לכולנו היה נשק והיו גם רובים. לכולכם, על כמה אתה מדבר? אני חושב שאנחנו היינו אז כ-60-70 איש. את מסכימה על המאה? כולל האנשים. כולל האנשים. וגם האנשים היה נשק? היה בשביל כולם. נניח אנחנו היינו... אולי חסרו 5 כלים בשביל כולם שיהיה לכל אחד ואחד, אבל לכל אחד ואחד. נניח אנחנו היינו 3 מהמשפחה. אני רק מדבר כשיצאנו, אבל אני מדבר לפני שבאת. לא, אני רוצה להסביר לך את... אנחנו היינו 3, זאת אומרת, אחי בני, אני והוא. אז לשניים היו אצלנו, על 3, שניים היו זה, אקדחים. הפרופורציה הזאת נשארה עד הסוף? אנחנו גם עשינו חליפים שם, עם הפרטיזנים שהיו. כי היו כאלה שהיו להם רובים, והם השתוקקו שיהיה להם נשק אישי. אז היו מחליפים את הכלים הקצרים שהיו לנו כנגד זה. ונוסף לזה שהגיעו קבוצות של FPO, אז הם חשבו את עצמם שהם מאורגנים, ושלהם מגיע השלטון, והם היו עם הרוסים, אחר כך כבר באו הדסנצ'יקים האלה. גבריס? יורגיס. כן, יורגיס היה אחר כך בעצם. אחרי... למעשה כשהם באו... אז הם עשו את המפקדה והם רצו שהקבוצות שלנו בכלל תתפזרנו, שאנחנו לא נהיה יחד. והם חשבו שאנחנו כוח בגלל זה שאנחנו לוחמים, והם באמת לא היו שום דבר. הם רק בבעלה התחילו לברוח מהגטו. אז ככה שהם פחדו מאיתנו, הם חשבו שאנחנו שם נשתלט עליהם, ולהם הייתה השפעה. אצל הרוסים, ואצל נניח בקבוצה של הספצים, הספצבורג הזו, בסנצ'יקים וככה, אז הם הגיע עד כדי כך שהם העמידו תנאים לנו שאנחנו צריכים לעבור לאיזה חלק אחר של היער, בגלל זה שלנו יש נשק ולהם, אני כבר לא זוכרת את הסיבוכים מה שהם שם עשו. הם פחדו שאנחנו נתפלג. כן. ואז התחיל העניין עם רינג. עם רינג? אנחנו היינו קבוצה הומוגנית, בכל אופן היינו כבר איזה שהיא תקופה יחד. אתם שאפתם להישאר ביחד? כן. אנחנו היינו יחד ולא רצינו לשנות את המצב, וכשהם באו לא היה להם נשק, אז הם רצו שהם יקחו את הנשק ויתנו לנו פקודות. סליחה, אני רוצה פה עוד משהו לתקן. אנחנו יצאנו קבוצה, כולם צעירים,
וכולם עם רוח של לחימה. הם אספו שם ילדים קטנים, את מי שהיה שם הם היו כאלה אפוטרופסים. באו מילדות בנות 14-13. וכאלה שבכלל לא ידעו איך ללכת ואיך לעמוד, והספסוף כזה היה שזה היה פחד להסתכל. אז הם פחדו שאנחנו בתור קבוצה כזו נשתלט עליהם. אבל שם הייתה זו... כן, אבל ברוב. עם אבא קובנר שם, עם כל הקליקה הזו. ואם... יאנה בורובסקי הייתה קומוניסטית בעלת ותק. כן. לכן היא מצאה איתם את השפעם. היא באה עם כרטיס ביקור ליער. בטח. כן, ישבה מושנים. נוסף לזה, היא פחדה מאוד מנתן רינק. הוא היה בחור מצוין, לוחם ממדרגה ראשונה. ואם אנחנו היינו מתחילים לחקור את כל יהודי, מה שהיה עושה בגט, אני לא אומרת כל יהודי. אבל בטח היו ביניהם גם כאלה שלא היו כל כך קשרים. אבל מה, ביער, אני מוצאת שלא יצטרכו להסתכל פה. אבל הייתה תקופה שהם פחדו שאנחנו... בגלל זה היא... בטח. ניצור ארגון נפלא. ארגון נפלא, כי אנחנו לא רצינו איתם בכלל לחבר. ואז הם התחילו את כל העסקים. אני מבקש לדבר ביחד. זה כתבנית, היא מאוד כישרונית, מאוד מוכשרת. מכירה את העניינים כבר. אבל זה לא זוכר. כנראה שהיא מכירה יותר טוב מאיתנו, ככה שהיא תוכל לתקן. אבל דבר אחד, אני רוצה להבין. כשם שבא נתן רינג' ודרש מבור קשוב, שרק לפני שעתיים סיפר לי, את הנשק שלו לתת למישהו אחר, שזה מבחינה צבאית אולי היה מוצדק, ייתכן שהיה מוצדק את הנשק, המעט שהיה, לחלק את זה אצל כל היהודים. האם לא... לא חשבתם ב... המצב, העובדה שככה היה וככה קרה, לא חשבנו אחרת, אבל באותו זמן, כשאנחנו היינו יוצאים ומביאים את האוכל ועושים את הפעולות, כי הם אפילו לא הכירו את היער ולא הכירו את הסביבה, ואנחנו כבר היינו שם. אנחנו מהיום הראשון יצאנו לדרכים והקבנו את הסביבה. אז הם פחדו מזה שהם יהיו תלויים בנו, ונראה היה להם שיש בינינו כאלה שרוצים להשתלט עליהם, אז... כלומר, אני מבין, היו פה מספר גורמים שהביאו לחיכוכים האלה. קודם כל, ייתכן שגם ההדים של העבר של הפילוג בגטו, שבעצם פה היו שני ארגונים, זה היה המשך הוויכוח. אני חושב שהעיקר זה יצר השלטון והנוחיות. הביטחון העצמי זהו זה. אין ביטחון, אני לא חושבת, הוא לא היה יותר ביטחון. לא, כשהם שלטו, אז הם חשבו שיהיה. לא, ביטחון לא. סליחה, האם היו ויכוחים על זה, או שזה, איך העניינים האלה הסתדרו? הם התחילו לרגל אחרינו, לראות מה אנחנו עושים, אם אנחנו נפגשים, אם אנחנו משוחחים יחד, היו משתדלים לשמוע מה אנחנו מדברים ביניהם. זה אחרי זה, אחרי שהתאחדתם כבר. אבל בהתחלה, כשהם באו, הם פגשו אתכם, כמובן הייתה שמחה גדולה, ביהודים. אנחנו פגשנו אותם. הייתה שמחה גדולה, קודם כל, ביהודים. כן, בסדר, באו, והכל בסדר. והאם התחיל איזה, מה שאומרים, לא דוג עבור, איזה מסע ומתן, הנה אנחנו באנו, מה יהיה עכשיו? אני חושב שהקבוצה הראשונה שלהם שהגיעה, אז היא קיבלה את המצב כפי שהוא. רק לאחר מכן, כשהגיע חיינקה ואבא קובנר, כל המפקדה שלהם, אז הם חשבו, מה זאת אומרת, אנחנו... השולטים, אנחנו שלטנו בגטו, ואנחנו נשלוט פה. האם, היו גם הוויכוחים האלה, בתוך כל, אני מבין שהיה מצב של מרירות רבה מאוד, ככה אני מבין גם מכם, מפי ידיעות אחרות וגם מהספרים. האם בתוך הוויכוחים האלה גם זרקו אחד לשני מה שהיה בגטו גם כן? כלומר, הדרך שלכם לא הייתה טובה, הדרך שלכם הייתה טובה, על זה גם כן היו ויכוחים. אני לא יכולה לזכר לדברים כאלה. אני אגיד לך, אנחנו בעצם לא התערבנו, אבל נניח... בין מי היו ויכוחים? נניח שלמה ברנט היה המנהיג שלנו, נקרא לזה מנהיג. אז הוא בא פעם ואמר, אתם יודעים מה שהם רוצים? הם רוצים שאנחנו נשלח אותנו לאיזה מקום אחר. הם לא רוצים שנהיה יחד.
ואנחנו אמרנו שניתן להם את הנשק, אינני זוכרת, או להיפך, הם ביקשו שאנחנו ניתן להם את הנשק ונתייחד, או שאנחנו אמרנו אנחנו לא ניתן את הנשק ואנחנו נצא קבוצה אחרת. אחרי שהם שמעו שאנחנו רוצים לעבור למקום אחר עם הנשק שלנו, אז הם הרגו את רינק. אני חושבת שזה היה ככה המקרה, שהם חשבו שרינק אצלנו... רינק היה... עכשיו, מה אתה יכול להוסיף לגרסה הזאת? אני חושב שהיא נכונה. כלומר, זאת השערה, שזאת הייתה עילה... כן, ללא כל ספק, ללא כל ספק, זו הייתה גולת הכותרת של הדחשים האלה, והפעולה בידי למנוע שאנחנו נעזוב אותם. עכשיו ככה, אחרי שרינק הוצא להורג, ויחדו ככה את האוטרדים, אני מבין, כמה שלחו אותם, הביאו אותם, האם הגעתם למצב של איזה איזון, או של איזה, אם אומרים... מודוס ויוונדי כזה שחייתם אחר כך תקופה מסוימת אנחנו באמת רצינו להיפרד, אבל אחר כך שזה הכל נהיה יחד אז התרגלנו באופן אישי בקרה שאנשים שלנו היו שהלכו לפעולות יותר, זה גם היה טבעי, זה היה בכל מקרה וזה. מה היה תפקידו של חיים סולץ אחרי זה בכל ה... שהוא נשאר? הוא היה יוצא עם הקבוצות הלוחמות, על זה דווקא בלי אמור יותר לספר, כן, לא הייתי לוחמת. לא, אני יודע שהוא היה איש סיור, היה כך ברזלסקה, כן. כן, אז הוא היה הולך. זה אני זוכר, אני בעצמי פגשת, הוא עזר לי גם אישית. כן, כן, הוא שם הכיר. היה לי עניין עם סוס פעם, הוא עזר לי. הכל פנים, בוויכוח הזה בין... שני החלקים, הוא נקט איזה עמדה סולץ? סולץ, כן, אני לא... הוא היה איתנו. הוא היה איתנו. סולץ היה איתנו. נוסף לזה, אחר כך היה התארגן, הם שלחו הרבה מאוד בסנצ'יקים, אם אתה זוכר. כן, ו... היה להם, כן, היה להם קשר עם מוסקבה. אז בלב הכי, אז אלה השולטים נניח, החיין קשה. עמדתם התחזקה. כמו שאתה אומר, שהיה לה כרטיס ביקור מקודם, היא באה כבר עם הכרטיס ביקור הזה. אז היא כבר הייתה הדוברת, העומדת בראש, זה היה מובן מאליו. הרבה זמן היה לכם הרגשה הזו של טיפוח? אני לא זוכר שבהתחלה בטח זה היה, אחר כך התרגלנו וכבר אחר כך הם גם כן התרגלו לזה וזה. אני חושב ש... אני חושבת נניח היה מקרה ביער שהחליטו שצריכים לקנות נשק. אז הם החליטו בשטאב, אם אתה זוכר את השטאב שלנו, זה היה חיינקה, בקובנר, מי שמוד היה, אני כבר לא זוכרת, זה שמולקי, קפלינסקי, כן, רסל, שרשייבסקי, כן, הוא לא היה אצלנו, אחר כך הוא עבר אלינו ברקי, נכון? ברקי שרשייבסקי עבר אחר כך, כן, הוא עבר אחר כך. טוב, זה היינו. העיקר הם החליטו שיש כאלה... אני חושב שזה ברקי ששניבסקי היה שקיבל את הנס ושאר את ה... אני לא זוכר לא, שטוב. לא, אבל הוא היה בגטו, נדמה לי, שרשניבסקי בעצמו. ואתה מדבר על אחד ותיק. אחד ש... היה... לא, לא, זה היה ג'ינג'ר, זה אני כבר נזכרת, כן. טוב. הוא היה דווקא רוסי. העיקר ככה, הם החליטו שצריכים לקנות נשק ואין כסף, אז בטח יש בין הפרטיזנים כאלה שבאו עם כסף. אז הם חשבו, וזה היה בצדק, שאבא שלי לא ייתן לנו לצאת בלי כסף לדרך, איך שלא יהיה הזה. אז הם לקחו ככה קבוצות קבוצות, כל אחד שימסור את הכסף. ואנחנו החלטנו בינינו, אנחנו הבאנו נשק, מה אנחנו צריכים לתת כסף? שיתנו, אלה שהם לא הביאו נשק, אנחנו באנו עם נשק. אנחנו לא צריכים... לתת כסף בשביל זה. ואני עוד אמרתי להם ככה, הם קראו אותי, והם אמרו שהם יודעים... לא פשוט. כן. אותי שלחו לפעולה שאני לא אהיה. כן, ואת אחי נדמה לי גם כשאני לא זוכרת, אני נשארתי.
לא, ומקודם רגלו. כן, רגלו. רגלו, יש הזמן לראות אם אנחנו כן. נמשים. אז הם, איך שלא יהיה, הם לקחו אותי את החולה, והם אמרו לי שהם חושבים שיש לי כסף, כי הם לא מתארים לעצמם שאבא שלי תתן לנו לצאת בלי כסף. אמרתי שלי כסף אין, אבל אני פתוחה שאם הם יביאו דרישת שלום להוריי, הם נשארו בהקפה. הקפה, כן. כן. אז הם בטח ייתנו להם כסף כמה שהם יתבשו, בגלל זה שאם אבא יקבל דרישת שלום מאיתנו, אז הם בטח ייתן כסף. אבל אפרופו, את הדרישת שלום הם מסרו ואת הכסף הם קיבלו ולי לא אמרו שום דבר, זה משהו אחר. נוסף לזה, הם היו מקבלים חבילות עבורי והיו מחלקים את זה בשטף, זה גם כן לומר. אחר כך נודע לי ממכירים שגרו יחד עם הוריי באותו חדר. העיקר... מה יודע שזה הגיע ליער? מה זאת אומרת? הם היו מביאים... חבילות. הם היו חוזרים מהקפה, אנחנו ידענו מי שחוזר. ידענו מי יצא. מי יצא ומי חוזר, מה זאת אומרת? לא נשארו בדרך. העיקר ככה, אז אני אמרתי להם שאני לא, שלי אין כסף, ולי באמת כסף כן היה. והם החליטו בערב בהיר אחד, באמת היה ערב בהיר באמצע החורף, להוציא אותי מאחורי ה... מחוץ למחנה. מחוץ למחנה. אצלנו הייתה קלטקה כזה. כן, כן, כן. ואני את הכסף לא נתתי, והם שם חפרו בנרה שלי, איפה שישבנו את כל הכסף, והם לא מצאו את הכסף. אני ישבתי ואני אמרתי שאני אין לי כסף, אני לא רוצה לתת. מה הם עשו עם כולם, הם היו נותנים מכות. לי הם דווקא לא נתנו מכות. זה אם אנחנו מכות, מי היה נותן את המכות? שם הם היו הקומוניסטים האלה, אני יודעת מי זה, מהבחורים שלהם. אני זוכרת שאני נכנסתי ל... יושיש ממנו. כן, אני נכנסתי לשטר, אז ישבה שם זוזץ. לנקה דקה. הייתה שם הקטנה שעם ורשבסקי, משמע שם שכחתי. והיה שם זיידלסון, הוא היה החבר של אחי, הם למדו כל הזמן יחד, לא היה נורא לא נעים כל העסק הזה, אז הוא באמת ביקש סליחה, ומעניין שהבחורות לנקה זאת עם השנייה חיפשו אצלי בבגדים, הם רצו שאני אתן להם שעון זהב, מה או שעוד איזה דבר, ואת השעון זהב דווקא לא היה לי, כי זה אימי התחלפה איתי, היא נדמה לי שעון פשוט, וזה היא לקחה. אבל, והם חיפשו עליי את הכסף. העיקר הוא ביקש סליחה שזה נורא לא נעים שמצב כזה, אבל הוא חושב שאם יש לי כסף, אז שאני אתן. אז אני עוד ביקשתי, אמרתי לו אותו הדבר, מה שהם אמרו. אתה מכיר את הוריי, ואם הם יביאו דרישת שלום מאיתנו, אז הם בטח יתנו כסף. טוב, איך שלא יהיה, אני לא נתתי את הכסף, והם דרכו אותי מחוץ למחנה, ושם הייתי כמה שעות, גם הלילה, והיה כפור וקר והכל, אז בא שלום הברן בריצה, ואמר לי, מה אני צריכה להתווכח איתם, שאני אתן את הכסף, עכשיו הכסף לא דרוש לי. ואם אנחנו נשאר בחיים, נראה מה שיהיה איתנו, הוא אומר, במקום להיות פה בכפור הזה והכל, מה צריכה, אז תתני להם את הכסף. אז חשבתי באמת שזה הגיוני, שהכסף לא דרוש לי עכשיו. אז חזרתי וחזרה, ואמרתי שאני חשבתי שאני נותנת להם את הכסף. ניגשתי, אני כבר לא זוכרת מי משם, מה שיש לומנו שם איתם, ויוצאת את הכסף ונתתי להם. אתם חשבתי שזה לא חוקי העניין הזה? בהחלט, זה היה בהחלט לא חוקי. בכל ביער, בכסף הזה אפשר היה משהו לעשות? שום דבר אי אפשר היה לעשות. זה מה שהם סיפרו בסיפורים, זה היה הכל לא נכון. למה את חושבת אם... בגלל זה שבכסף אי אפשר היה לקנות את הנשק. את הנשק רק אפשר היה לקבל על ידי כוח.
ועם עובדה שנניח בעלי ויחי הם תמיד היו הולכים בדרכים והם היו הלוחמים ואנחנו באנו עם נשק והיו כאלה שהם באו בלי נשק וישבו ולא עשו שום דבר נוסף לזה אנחנו השגנו נשק כן, אבל עניין הזה של החיות אני עכשיו מסתכל יעקב מנסה להסתכל על זה יש יהודים ביער יש שעת חירום רבה מאוד יש אנשים עם כסף ונשק ויש אנשים בלי כסף ובלי נשק אבל זה יער לא, הנשק נשק בכולם זה היה ברשות הרבים אנחנו את הנשק שלנו מסרנו יחד ואם מישהו צריך היה נשק הוא היה מקבל מה המצב מה הם חשב שהם יעשו עם הכסף? אני הם הוציאו אותו להתברים ומצרכים פרטיים כשהיו שולחים מישהו אז היה נושא הוא מביא והיו מביאים סיגריות טובות לזמנק או דברים אחרים או לבוש לא אכפת לי שאלה שלא יצאו לדרך לא היו לבושים כל כך טוב שילכו ויקחו כמונו לא, זה אני אגיד לך, זה עצם המקרה שהם דרשו מאיתנו את הכסף, אז זה לא היה... זה גם היום אתה משוכנע שהכסף... אני משוכנע שכל אחד היה בא לחוש פרטי ואין לציבור זכות לקחת ממנו. זה ערך שלוקחים מכולם. כן. פה באו ואמרו, אתה תיתן. מעצמם הם לא לקחו, הם לקחו את זה רק להנעתם האישית וזה לא הייתה כל הצדקה זה בטוח שלהם מעצמם הם לא לקחו כסף מהנשים של FPO או שלא היו להם הם לא חיפשו אז לא היה להם בכל אופן מהעיר היו מביאים להם מדפיים ואנחנו שהיינו הולכים לדרך צריכים היינו לחפש לעצמנו בשביל לממן מגפיים וחיין כאן אני לא צריך הייתי לתת כסף מספיק שאני הייתי מביא לאוכל נניח ככה והפסקנו להביא הייתה שם איתנו אחת הנקה הזאת אז היא באה היום בעיר אחת ואומרת אתם יודעים מה שקרה, אני ראיתי את המגפיים שלי שעזבתי בווילנה, אני ראיתי עכשיו את זוכיין, היא לובשת את המגפיים שלי. היא אומרת, אם זה יתכן, איך שזה בא אליה המגפיים. מה מתברר? אמא שלה, הם באו, זה אמא שלה, ומסבו דרשת שלום, והיא שלחה לה את המגפיים, והם לא סיפרו שום דבר. אחר כך אנחנו פגשנו את דברת חזו. הצביעות פנטסטית, במצב כזה לא למסוד דרשת שלום מאמא. כן, אז היא שלחה לה את המגפיים, והם תקף ומיד לקחו את המגפיים, והיא לבשה את זה. לכל דבר יש הגיון. עכשיו, אני מבין מכל זה שזה הרבה יותר חמור, או ייתכן שאתם זוכים לזה יותר, או ש... גם לחברים האחרים שלכם הייתה הרגשה כל כך רעה, כמו שאתם מספרים. ראשית הדרכים יכלו לבקש, אבל לא להעניש. איזו זכות הייתה לאלה שישבו בשטב ושלא תרמו כל כך הרבה, להוציא אנשים מחוץ למחנה. אני רואה שבדיסטנס של 20 שנה עדיין ההתמרמרות הזאת קיימת אצלכם. לא כל ספק. אני מתאר לעצמי כבר מה שהיה לך. אנחנו גם התמלמלנו על זה כשהיו באים אנשים בודדים והם לא היו מכניסים למחנה. אני הייתי כל פעם כשהייתי רואה אנשים מחוץ למחנה, הייתי מוריד להם אוכל ובגדים וחמה, כל מה שהייתי מביא, הייתי משאיר להם. כלומר, יהודים. כן, כי הם אפילו לא נתנו להם לאכול. היה מקרה שזה פשוט נורא והיום אני לא יכולה לשכוח את זה עד היום. באה משפחה של יהודים, זוג עם ילדים קטנים. הם החליטו שהם לא, שהם לא מרשים להיכנס עם ילדים. פשוט החליטו שאנחנו קבוצה לוחמת ואי אפשר לעשות מזה ייתכן שהגישה שלהם הייתה מוצקת בזמנו אבל יהודים מוכרחים לעזור ליהודים אם הגויים לא עוזרים הם לא יכלו יותר להיות אצל הגויים והגויים אמרו להם הנה יש פה יער ויש פה יהודים תלכו ליהודים שלכם שהם יעזרו לכם וזה היה טבעי ויגיני העיקר ככה הם היהודים האלה לא רצו לעזור אותנו הם התיישבו ואמרו, אנחנו פה נמות... מה הם באו הילדים האלה? מהסביבות של היער, אני לא זוכרת מה היער עוד שם. העיקר, אז השטב הזה נתן פקודה
והוציאו אותם ברגליים בידיים. אני הסתכלתי, אני חשבתי שהלב שלי מתפוצץ. הם זרקו אותם באמצע החורף מחוץ לחלטקה שלנו, שם זה היה המקום שמחוץ לחום. ואני עם בתיה מגית עוד היינו, אנחנו היינו עובדות במטבח, אז היינו הולכות להביא להם אוכל. אנחנו ידענו שמשפחה יושבת. ולהם אפילו מה לאכול? העיקר מישהו אמר להם שיוגיס נכון על איתאי. כן. גבריס הליטאי, יוגיס היה הרי יהודי. יהודי, זהו. אז הם אמרו, מישהו מהליטאים אמרו להם, נדמה לי שפול פוטרנסקי אפילו, אמר להם שהם יפגשו ליוגיס, זה שעכשיו בגינה שם, ושהם ידברו איתו, והוא באמת עזר להם. הוא סידר אותם. אבל הם לבד לא רצו לעשות שום דבר בשביל יהודים. אני זוכר שאנחנו אז באנו והיינו אותם, אז ירדנו מצרכי מזון ונתנו להם, באנו ליער בטענות גדולות. אמרנו יותר, אנחנו לא רוצים, איך זה ייתכן דבר כזה. דרך אגב, בגטו היה לי קשר עם פול בגרנסקי, והוא סיפר לי שמתכונן לצאת ליער, ואז גם נוכל לצאת יחד. אבל אני כבר יצאתי לפניו. הוא עכשיו נמצא בארצות הברית, נכון? חולה לב. יש לך איזה קשר איתו? הכתובת, אני צריך את הכתובת. איזה חיים נזר. אגב, חיים נזר ביער, הוא, מה היה יחסו לכל הדברים האלה? הוא נפצע. אבל לפני זה... ראשית הוא לא היה איתנו מקודם. הוא היה מקודם בנאוש, אחר כך שהוא הגיע, אז אחרי כמה פעולות, הם גם כן לא נתנו לו דרגות או משהו, הם לא יכניסו אותו לשום סודות שלהם, לשום בהם. אבל אחר כך הוא נפצע, וזה כבר ככה יצא שזה כבר... כמה, אתם חושבים שיהודים יצאו מחוץ ל-FPO, מחוץ לארגון השני? יצאו הרבה יהודים ליערות. אני בכל אופן הייתי קבוצות של יהודים ומחנות של יהודים הרבה יותר גדולים משלנו בפושה... נליבוק. נליבוק. אבל שמה, גם יהודי וילנה, מוילנה יצאו? או מיערות? מוילנה לא היו, אבל אני מבין שהיו שם כמה יהודים וילנאים שבזמנו ברחו שמה והגיעו. אני ראיתי שם את הצייעת אישית של זורין, כן, מקיוב, שלמעשה היה לתארת היהודים. אחר כך היה שם, היו שני הצייעתים של בילסקי, אחד משפחתי מובהק, ואחד של אח השני לוחם, שהיו גם יהודים תורים. וחוץ מזה, ביתר הצייעתים שפגשתי אותם, תמיד הייתי פוגש יהודים. בכל מקום. אבל יהודים וילנאים או מאותן העיירות שהם בחלק הליטאי. למה אני שואל את זה? כי יש לי הרגשה שעל הרבה יהודים, ייתכן שמספרם בכלל יותר גדול מאשר היהודים שיצאו דרך שני הארגונים. אני יודע שקבוצת זורן היו יהודים ממינסק. ואלה היו יהודים פולניים. אני פשוט לא היה זמן. לדעל מאיפה הם באים, כי אנחנו שהינו בכל מחנה כזה יום יומיים ואחר כך חזרנו. אוקיי, אנחנו נסתפק היום בזה ואני מאוד מודה לכם. בעוד 3-4 שבועות תקבלו את זה בכתב. אם יהיה לכם מה להוסיף, אז בבקשה. אם תרמנו משהו, אז זה בסדר גמור. ודאי. סיפר לנו סיפורים סתם. תודה רבה. ותודה על המעתיקה.